גיא ואלכס. אני זורק את זה לאוויר. האם ה-AI יחליף שחקנים בתעשייה? התשובה היא תלוי. שחקנים שהם רק ניצבים, או כאלה עם תפקידים קטנים, כן. אני חושב שזו מחשבה שפשוט נורא כיף להשתעשע איתה, אבל בסוף אתה לא יכול להחליף שחקן אמיתי. אין לכם שום סיבה לדאגה, ההפך. אני שלחתי את הבת שלי בעצמה ללימודי משחק. אז כל הדאגה שיש שם בחוץ, זה כל דמיונות של אנשים. קובי, שאלה. נראה לך שאת הרעיון שאנחנו עושים פה אפשר להחליף בדמויות AI? אני לא חושב שזה אפשרי בכלל. אז אני חוזר ואומר, אין שום סיבה לדאגה, ה-AI לא קרוב בכלל לרמה של להחליף בני אדם.